Happy birthday to you. עוד פעם. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tama. Kasa ka ba? Happy birthday. To you. You. נו אבא, יפה מאוד. אין כמוך. יפה? מי כמוך. יפה אתה יודע לה. איפה הם באילת. כן. גם אתה רוצה לנסוע לאילת? האמת שלא כדאי, חם. יופי. יופי, אבא. תמרי, ממש ילדה גדולה. הלו? רגע, אבל... אוי, הוא ניתק. לא שומעת, נכון? רגע. ליאורה. אז אבא שם אתכם על ממתינה. הוא לא שם לב, הוא שם את זה על הלחי שלו. אז... אבא, אז שווה עוד פעם לשיר. נו, עוד פעם אבא. 4, יאללה, קח את הזה. אם זה יתנתק אני אתקשר עוד פעם. אבא. רגע, אבא רוצה להגיד אבא, לך הנה. משהו. חזק, ולא לנתק אבא. הנה אבא, עוד פעם. היי. Happy birthday to you. נו. איך בים? איך בים? כן. בים. כן, גם אבא יהיה בים, כי אנחנו הולכים לחגוג לו יום הולדת, גם השבוע. אבל אתה רוצה לשיר פעם אחרונה לתמר יום הולדת, שיהיה לה ככה כיף? כן, אוקיי. 3, 4 ו... Happy birthday to you. נו, קדימה אבא. Happy birthday to you. פאפה. נו. שאני אשיר? Happy birthday, dear. תמר. נו אבא, קדימה. קדימה. Happy birthday. יפה? יופי. יפה אבא. אוי, זה היה מבצע כיפי. איזה כיף. אבל... טוב, יופי, אז תמשיכו לבלות, ותמרי, את... יפה אבא. כבר גדולה. הלו, תמרי? תמר מלכת המדבר, זה דווקא את זוכרת מה שסבא היה אומר. איך הוא היה קורא לך? איך היה קורא לך, תמר? את שומעת? כן, תמר מלכת המדבר. נכון, אבל... איך קראת לה למלכת המדבר? תמר? אני לא זוכרת, היה לה שם. מיקה וולטרי? מיקה וולטרי? הבנדיט? טוב, גם עמית וגם הבנדיט. תמרי מלכת המדבר. יופי. כן, כן. אנחנו כבר זזים. יש פה יום הולדת פשוט. נכון, אבל מלכת המדבר. טוב, יאללה, תמשיכו לבלות. ביי, מזל טוב. תמר, ביי. מזל טוב גם מילו. ביי ביי. ביי.